ערב טוב, שבוע טוב לכולם, הפרק ה-20 של ראשון פרסום מארח. אני רוצה לפתוח באיזה, אנחנו היום כמובן בקונספט קצת אחר ממה שאתם מכירים, זה כבר לא לייב סליחה, זה מההתרגשות. זה כבר לא בלייב, אנחנו עכשיו משדרים באולפן מובזר, וזה בעיקר בזכותכם חברי הקהילה שגדלתם וצמחתם ותמכתם. ועכשיו אנחנו נמצאים פה. אם הייתם שואלים אותי איפשהו בסוף חודש מאי שהקבוצה הזאת נוסדה או הקהילה הזאת נוסדה, הייתם שואלים אותי שאני אשדר 20 תוכניות והפרק ה-20 יהיה פה בתוך אולפן מובזר ודי יוקרתי, הייתי חושב שאתם משוגעים, ואני חושב שאני בעצמי לא הייתי מאמין שהגענו למקום הזה. אז תודה לכם שאתם בוחרים בקהילה הזאת ואתם ממשיכים לגדול ולצמוח. תודה שהקהל והתכנים שאתם מעלים הם נורא איכותיים, ואני מקווה שמכאן אנחנו נמשיך ונצמח, ובאמת המטרה של הקהילה הזאת להיות הקהילה הכי חזקה בפייסבוק, עם התכנים הכי טובים, ומקווה שנגיע לשם. אז אנחנו היום בפרק ה-20, ולפני שנתחיל אנחנו נפתח באותה תפילה כנה, אמיתית וחשובה, לשובם הביתה של כל החטופים בריאים בגופם ובנפשם כמה שיותר מהר הביתה, לשלומם של כל החיילים שנמצאים כרגע בגבולות ונלחמים עבורנו בדרום, בצפון וביהודה ושומרון, להחלמתם המהירה של כל הפצועים ששוכבים כרגע במחלקות השיקום השונות, וכמובן אנחנו משתתפים בצערן העמוק של כל משפחות השכולות שנוספו למעגל השכול מתחילת המלחמה. זה. אנחנו עכשיו מתחילים. איתנו נמצאים מייסדי חברת אין לימיט, יקיר אביסרור ואלעד בצלאל, ברוכים הבאים, תודה אהלן רם, מה העניינים? אני מצוין, יש פה התרגשות באוויר, זה מודל חדש שאנחנו מנסים, ואני ממש שמח שאתם, אגב, אלה שיזמתם ודחפתם לתוכנית הזאת, לא האמנתם שתגיעו לפה לוידאו קאסט, אבל הצלחנו, ואני שמח שהצלחנו לעשות את זה. אז בואו, אתם מכירים איך זה עובד, אתם מכירים את הפורמט. יקיר, אתה כבר התארחת בפרק 9, אחד הפרקים המצליחים והוויראליים שהיו עד כה. אז בואו נתחיל, כל אחד בתורו, תספרו לנו קצת מי אתם, מה אתם, על רגל אחת, ונתקדם משם. אוקיי, אז תודה רם שבחרת לארח אותנו, ולפני שאני אתחיל ואספר על עצמי ואעביר את השרביט לאלעד, אני רוצה גם להודות לך רם, על זה שבחרת בנו להתארח ראשונים, ועל זה שאני ואתה התקרבנו ברמה האישית, וזה ממש כיף לי לקחת את העצות שלך, לדבר איתך גם על החיים עצמם וגם על הקריירה, וגם הקבוצה המדהימה הזאת שהרמת, הם קרוב ל9,000 עוקבים. תשמע, זה מדהים איך אנחנו נחשפים לכך שאנשי מחירות, מנהלי מחירות, סמנכ"לי מחירות מכל הענפים, בעצם נחשפים לאותם דילמות, לאותם שאלות, גם מבחינת העמלות, גם מבחינת השכירים מול עצמאים, מבחינת הקשיים, איך משפיעה המלחמה וכולי. ואתה יודע, זה שצרת רבים חצי נחמה אומרים, אז אני לא אגיד את זה כנחמה, אבל אני אגיד את זה כקר מקצועי מאוד מאוד בריא, להתייעץ, להיווכח ולשמוע אחת השנים, גם ליצור קשרים. אז תודה לך על כך. תודה רבה. ולשאלתך, אני יקיר, אני בן 42, עם 4 בנים מקריית אונו, נשוי למירי באושר, ואכן התארחתי פעם אחרונה בפרק 9 כסמנכ"ל המחירות של איסקר, שם דיברנו הרבה על איך זה לנהל מערך של מחירות בתחום הליסינג, ודיברנו על שי גם בזמנו, המנכ"ל שאתה בטח זוכר, ואחרי 20 שנה, מתוכם 17 בליסקר, כשכיר במקצועות המחירות, איש מחירות, ואז מנהל תיק לקוחות, ואז חונך, ואז מנהל אזור, ואז מנהל מחירות ארצי, ובשש שנים האחרונות סמנכ"ל מחירות, אני יצאתי לקורס אימון, שזאת לא הייתה התוכנית, אבל משם החלטתי לצאת לדרך עצמאית, ואומרים שמזל זה מוכנות שפוגשת הזדמנות, אז הנה ההזדמנות. אנחנו ניגע בחיבור ואיך הוא נולד. זהו, זה מי שאני פחות או יותר, על רגל אחת. אלעד? כן, קודם כל תודה רבה שאתה מארח אותנו פה. אני אגיד בקצרה על עצמי, 48, נשוי פלוס 3 ילדים, אני במקור ירושלמי, לפני הרבה מאוד שנים עברתי מערבה לכיוון יישוב כפרי בשם משמר דוד. אני התחלתי בתפקידים טכניים בעולם ההייטק, כל הקריירה שלי עברה בעצם בעולם ההייטק, עשיתי תפקידים החל כתיבת קוד בצורה מאוד מאוד בינונית, המשך למעבר להיות מנהל פרויקט, סולושן ארכיטקט, כל הדרך עד תפקיד של בעצם מעבר מלא לעולם המחירות,
כאקאונט אקזקטיב, כדירקטור של פרטנרשיפס, כדירקטור של אליינסס, סיילס דירקטור, הייתי ברילוקיישן בסינגפור במשך קרוב ל4 שנים, עם אשתי והילדים, הפכתי להיות טריטוריאל סיילס דירקטור, כל הדרך עד להיות לתפקידים של סמנכ"ל מחירות רגionali וסמנכ"ל מחירות גלובלי, אחרי כל אסטרטגיה של החברה. סליחה שאני קוטע אותך, איך היה המעבר הזה באמת מהצד הטכני לצד המחירותי יותר? זה בא לך טבעי או ש... אני תמיד אמרו שאני יותר מחירתי מאשר טכני, אני נוטה להסכים עם זה, אני מאוד אוהב לדבר על מחירות, אני מאוד אוהב להציג מוצר, אני אוהב ללמוד טכנולוגיות חדשות, אבל באותה עת אני אוהב יותר להנגיש אותה ולהציג אותה בתור solution architect, כשאתה או sales engineer, זה אותו דבר לפעמים, שינויים קטנים, אתה בן אדם החכם בחדר, ואני עפתי על הרעיון שאני זה ששואלים אותו שאלות, ואני זה שמדבר על המוצר. לכתוב קוד, זה קצת כנראה מורכב עליי. אוקיי. כן. אז פה אנחנו מגיעים בעצם לשאלה הבאה, שניכם הייתם בתפקידים מאוד בכירים, אתה בתחומך ואתה בתחומך, ואז נפגשתם והכרתם, אני אשמח לדעת איפה נפגשתם, איך נולד החיבור הזה, מה גרם לכם לעזוב את הביטחון התעסוקתי, על אחת כמה וכמה אני בטוח שגם התנאים הנוחים בתפקידים הבכירים שלכם, ולהקים לעזוב הכל ולהקים את N-Limit. אוקיי, אני אקח את זה קודם. אז באמת אני עם השנים אימצתי איזשהו תחביב יוצא דופן, של מסעות מיוחדים בעולמות קפואים, אולי עוד ניגע בזה בהמשך, וזה לא משתלב טוב עם תפקיד של סמנכ"ל. תפקיד של סמנכ"ל, כשיש לך מנכ"ל על הראש, יש לך משקיעים בדרך כלל על הראש, ויש לך את הצוותים שלך, בטח סמנכ"ל מחירות גלובלי, יש לך צוותים בארץ, צוותים בחול, זה עבודה של 24/7, או כמעט 24/7, אתה כל הזמן עובד. זה לא יתאפשר לי לפתח חיים כמו שהייתי רוצה, לא היה איזון בית משפחה, ובגיל 48 הרגשתי לפני שנה, בגיל 47, הרגשתי שנשארו לי בערך עוד 3 תחנות, עד שהפער ביני לבין החבר'ה הצעירים שנכנסים מ-8200 ודומיהם לעולם הסטארט-אפים, פשוט יהיה גדול מדי. ומכאן זה היה או ללכת בעצם לבנות חברה משל עצמי, בעצם להקים סטארט-אפ משל עצמי, ואז אתה צריך לתת דין וחשבון למשקיעים, ובעצם אתה עובד עוד הרבה יותר, או לחשוב על איזשהו פתרון אחר, ולקחת את הידע שלי, ולחשוב מה אני עושה עם הידע שרכשתי בכל השנים, ושומר על העצמאות האישית שלי, מבחינת הרצונות והשאיפות שעוד יש לי להגשים. מהמקום הזה הגעתי לאלון אולמן, לקורס של מאמנים מנטליים, מתוך זה ומתוך התפיסה עברנו מתקופה של בוס בעצם לתקופה של המנהל המאמן, כל המנהל הבוס, שהכל נעשה בדברו. החבר'ה הצעירים היום הם הרבה יותר אינטליגנטים, הרבה יותר זריזים, והם גם הרבה יותר עצמאיים לקום ולעזוב, הם לא מחויבים למקום עבודה כמו שהדורות הקודמים היו דור ה-X, ולכן אתה לא יכול להתנסה עליהם, אתה לא יכול לדבר עליהם בצורה שבוסים נניח התנסו או דיברו אליי כשאני התחלתי את הדרך, כן. ומהמקום הזה קראתי ספר נהדר שנקרא המנהל מבוס למאמן של מכון גלופ, אז שבאמת עומד על כל הדפוסים האלה, וזה שכנע אותי שאני צריך לשבת וללמוד זה בצורה הרבה יותר יסודית. מאחר והתכנים המקצועיים, קורס במחירות, עוד תחום של מחירות, אני מכיר את זה מקצה עד קצה, חשבתי דווקא להביא זווית נוספת, שזה מאמן מנטלי, ולמה אני הצלחתי בכלים מנטליים, והייתי צריך להסביר לעצמי, ולא ידעתי להסביר לעצמי, למה אני הצלחתי בכלים מנטליים, מקומות שאחרים אולי פחות הצליחו, וכאן הגעתי לקורס ופגשתי את יקיר. אוקיי. זה היה החיבור. יקיר מאוד בלט ביכולות שלו שם בקורס, תוך שנייה ארגן את כל הקורס, פולדרים, דואג לאנשים, דואג לתכנים, הוא פחות ניהל את הקורס תוך מפגש 1 או 2. אני התבוננתי מהצד ורשמתי הערות. סימן אותי. סימנתי אותו, ואז עשיתי את מה שאני יודע לעשות, עשיתי ביזנס דיבלופמנט, תרגטתי את יקיר, ומשכתי אותו מ-17 שנים בחברה שהוא עבד בה, לאט לאט ל-N-Limit. יפה. יקיר, איך אשתך הגיבה לצעד הנועז הזה?
רגע, קודם כל אני אקח טיפה צעד אחורה ברשותך, אנחנו נגיע גם למירי, אני שואל איך יצאתי מאזור הנוחות בעצם. כן. עצם זה שאני כל הזמן עשיתי את הקורס של האימון, כמו שהוא ציין, אגב, זה היה התלבטות אם לעשות תואר שני או קורס אימון, הגעתי למסקנה שכדי באמת לקחת את האנשי מחירות שלי צעד אחד קדימה, אני אצטרך להיות גם קואוצ'ר יותר טוב, והחלטתי שזה יעזור לי, יקדם אותי יותר מאשר תואר שני, ואז לקחתי את הדבר הזה, שם הכרתי את אלעד, ובאמת במקביל אליו, הוא בהייטק ואני בכלל בענף הליסינג, קראנו ביחד את הספר הזה, שטרחתי להביא אותו, כי שנינו הבנו כל אחד מתחומו, כמה זה קריטי במחירות ספציפית, לא להיות רק בוס, אלא להיות גם מאמן, ואני אפתח סוגריים, ההיכרות שלי עם אלעד גרמה לי להבין, שהרבה מאוד דברים שגרמו לי להצלחה, ברוך השם גדולה, בתפקידים של ניהול מחירות, לא ידעתי לאפיין אותם בשמות, ואלעד שם לי עליהם טייטלים, כלומר, בין אם זה סגנון מחירה, ניגע בזה אולי בהמשך, ובין אם זה סגנון ניהול, ובין אם זה איתור פלאים, שאנחנו, פלא זה פרופיל לקוח אידיאלי בשפת אין לימיט, כל מיני דברים שהוא גרם לי להבין, שבעצם זה דברים שאני עושה, אבל הוא שם עליהם כותרת. לשאלתך, אשתי פרגנה, ואני הרגשתי מאוד בשל, אני חושב שזה בעצם ענה לי אל האיקי יגי, להגשים את עצמי ולתרום לעולם ממה שהוא צריך ומה שישלמו לי, והגעתי למסקנה שנתתי הרבה שנים לאחרים, והגיע הזמן לתת לעצמי ולהביא ערך מוסף חדש לעולם. מדהים. והשיא היה במשפט האחרון, שאלת על אשתי, כן. ישבנו ביחד בכפר דניאל, בבית קפה, כשהכרנו את האנשים בינינו, בלי האוקיי של אנשים זה לא היה קורה. כן. ואז אלעד שאל את מירי, תגיד, איך את עם זה שהוא יוצא מאזור הנוחות, וזה וזה וזה, כל הזה, טיסות, דירות, עניינים. אמרה לו, תשמע, כולם אומרים לי שאני אמורה לחשוש מהעניין הזה, אבל אני ממש סומכת על יקיר, אני יודעת שהוא יצליח. יפה. כפרה עלייך מירי. אז יקיר ואלעד, שמחנו להכיר את הסיפור הדי מרשים הזה, חייב לומר, אתם די ותיקים יחסית אצלנו פה בקהילה, אתם יודעים איך כל פרק נפתח, אני גם אשמח שוב בקצרה, ספרו כל אחד איזשהו וידוי או איזשהו סיפור מרגש, מצמרר, מצחיק, משעשע, דרמטי, שקרה לכם במהלך הקריירה. יקיר, אתה כבר סיפרת לנו אחד, אז אתה חייב לנו אחד אחר. לא, אתה לא תצא מזה, אני אשמח. וכן, נשמח לשמוע ותשתפו אותנו בוידויים שלכם, בבקשה. אוקיי. אתה חייב סיפור שירותים. כן, סיפור על הודו, סיפור על הודו. לפני משהו כמו 7 שנים, הייתי בטיסה רדאי, טיסה עין אדומה להודו בלילה, טסתי לדלי תוכננו לי 4 פגישות לאותו לילה, כשלינה במלון, ואז אתה קופץ כל פעם ליד אחר בטיסה, מתגלגל. אני נוחת בערך ב5:30-6 בבוקר בדלי, וחושב כמו הישראלי הטיפש, ולא כמו בן אדם, בכל זאת עם הרבה שנות ניסיון. הלכתי לשירותים, אמרתי, אוקיי, יש לי זמן, אני צריך להחליף בגדים מבגדי טיסה לחליפה מסודרת, צריך להתגלח, נלך לשירותים בשדה התעופה, כנס לתא, פתחתי את הטרולי, אמרתי, נשים את הטרולי בצד, ונתחיל להתארגן. היה לי תיק מחשב מאוד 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 כבד, ואני יושב בתוך תא של שירותים קטן, שם אותו מעל מכל הדחה סמוי כזה עם הדף, ואני מתכופף כדי לסדר, להוציא את הדברים מהטרולי, את החליפה. בזמן שאני מתכופף, התיק שלי של המחשב עושה פליפ של 360 מעלות, נחת על האסלה ושבר לי אותה. עכשיו כל המים יוצאים מתחת לאסלה, ומי שהיה בהודו יודע שבכל מקום מכובד בשירותים יש לפחות מנקה אחד שעומד שם. במקרה הזה, בגלל שזה שדה תעופה, היו 2 מנקים שם. הם דופקים לי על הדלת ואומרים לי, Sir, this is a problem, you can't live here, we need to call security. ואז אני אומר להם בסדר, ובזמן שאחד מהם הולך לקרוא לסקיוריטי, אני נשאר לעמוד שם, אני אומר לעצמי, אוקיי, הלכו לי הפגישות, איך אני אסביר את זה בעבודה, מה אני הולך לעשות, ואז אני אומר לעצמי, רגע, אתה היית פה הייתי בהודו איזה 40-50 פעם, זה לא הייתה הפעם הראשונה שלי, אני כבר 20 שנה טס לשם, אמרתי, תחשוב כמו אפנדי, כמו איזה חוואג'ה כזה הודי, שבא לנהל את העניינים, אמרתי לבחור שנשאר לידי, שהיה קטן רזה, 10 מהגודל שלי, אני אומר לו, סליחה, אני לא יכול להישאר, יש לי פגישות עסקיות, אני הולך. עכשיו, הוא ניסה לעצור אותי, אמרתי לו, תקשיב, אני לא נשאר פה, אמרתי, אם תבוא ויקראו למשטרה, אין סיכוי שאני יוצא מזה בזמן, הלכה לי כל הנסיעה העסקית, אמרתי לו, ביי, מצד שני, הייתי צריך להתגלח, הייתי צריך לעלות על חליפה, מה אני עושה? בשדה התעופה בדלי, אתה יכול להזכיר מקלחת,
יש דבר כזה, תא מקלחת. הלכתי, עשיתי את המקלחת הכי ארוכה שאי פעם עשיתי, כי הייתי צריך להיעלם לבחורים האלה. סטיפן, התגלחתי, כל מה שיכולתי להעביר את הזמן שם, יצאתי עם חליפה ועם משקפי שמש, עברתי על פני שני החבר'ה האלה, הם אפילו לא זיהו אותי. זה הסיפור שלי, יפה. זה המשכים, אבל לפעם אחרת. זה בטח מהניסיון הצבאי. זה ניסיון, גם צבאי, גם תושייה בתוך הודו, כשאתה כל כך הרבה טס ואתה על הקו, אתה לומד להיות יעיל. יקיר? אני אעשה את זה יותר קצר, כי היה לי גם סיפור על שירותים מאספקט פחות עדין, אוותר עליו, אבל אם קובי יסתכל הוא ידע על מה אני מדבר, זה מישהו שעבד אצלי כאיש מכירות, אני אספר דווקא על סיפור על עידו וגיא, שני הילדים שלי הגדולים, אחד היה רשום לחוג כדורסל, והחליט במאי, לא משנה, הוא היה צריך לצאת מהחוג, ועידו פתאום התפנה מקום בחוג שלו, שהוא קטן יותר, פניתי למי שאחראי על החוגים, ואמרתי לו, תשמע, אם גיא עוזב והוא לא מגיע יותר, תשתמש בכסף שנשאר שם, כדי לעשות את המנוי של עידו עד סוף שנה, הוא אמר לי, אי אפשר, זה לא עובד ככה. עכשיו, אני מאוד אוהב שאומרים לי, אי אפשר, יהיה קשה, זה סיכוי, זה... אפשר מדליק איזה משהו כאילו, כן, כנראה שזה שותף לכל אנשי מכירות. אמרתי לו, תשמע, מישהו החליט שזה ככה, כאילו, מישהו החליט שהנועה לא מתאים, תגיע למי שהחליט ותגרום לו לזה שזה אפשר. long story short, הוא לא הבין את התשובה שלי, ואני פעלתי במה שהם למדים אותנו כל החיים במכירות, אני יכול לתת לכם באמת 400 סיפורים כאלה, אבל הגעתי למי שצריך להגיע, והאי אפשר, אין סיכוי וכו', קרה שוב לאפשרי, ועידו נכנס לחוג עם התשלום של גיא, והכל עבר בסדר. זה הכלי שאנחנו מתמודדים איתו כמעט ביום יום. נכון. טוב, אלעד, ספר לי בבקשה, הרבה חבר'ה צעירים, חבר'ה קהילה צעירים פה צופים בנו, רואים אותנו, וחושבים שלהגיע לתפקיד, אני בטוח שהם בטוחים שלהגיע לתפקידים בכירים בהייטק, זה החיים הנוצצים, זה הכסף הגדול, זה ההחלטות הדרמטיות והכיפיות, זה המקום שאתה משפיע. בוא תספר לי אם החיים באמת נוצצים כפי שהם נראים מרחוק, מבחוץ. אני לא הייתי בעולם הזה אף פעם, אז אני לא יודע להגיד. ודבר נוסף, אני רוצה לתקוף דווקא ממקום אחר, אילו חסרונות ופערים דווקא כן צצו וצפו בחיים הפרטיים שלך בעקבות התפקיד התובעני, בתחום שהוא אגב מאוד תובעני. אוקיי, אז קודם כל, יש המון טוב בהייטק. אתה נמצא בעשייה עם ה-best of the best, פחות או יותר. אתה נמצא בעשייה עם חבר'ה שהם קולטים מהר, יש להם מוטיבציה פנימית אדירה להצלחה. אתה הרבה פעמים לא צריך להניע אותם יותר מדי, יש להם בעירה פנימית מספיק חזקה כדי להצליח. יחד עם זאת, ויש את התנאים המפנקים כמובן, יש 3 מקררים בחברות גדולות, יש מקררים של סוגים שונים של נקניקים וגבינות וכו', זה הכל נכון, ובירה מהחבית חופשי וכו', זה ממש נכון. גם שכר טוב, אבל זה גובה ממך מחיר. זה כלוב של זהב, וזה ממש פר אקסלנס כלוב של זהב. סיפרתי על טיסת רדאי, כשאתה צעיר בלי ילדים זה דבר אחד, כשאתה צריך להיות על הקו, בטח כשאתה נמצא בעסקאות גדולות, אז אתה נדרש להיות על הקו בסכומים של 6 ספרות, עסקאות של 6 ספרות, $100,000 ומעלה. לטוס, כשיש לך תינוק בין חודש, חודשיים בבית, ואתה טס לחול כל שבוע שני או שלישי, כי יש לך עסקה על הפרק, או כי אתה מנהל פרויקט מסוים, ואז הילד שלך כל פעם מתרגל מחדש כי הוא לא מזהה אותך, זה קשה, זה קשה ברמה האישית. אני מצאתי את עצמי במשך 5-6 שנים, כל פעם שאני בחול, כשאני מסיים יום עבודה, הולך מסתובב באזורים כדי לנסות לקנות מתנות לילדים ולשחד אותם. זה היה הפוקוס שלי בשנים הראשונות של הגידול שלהם, וזה קשה. איזון בית, חיים בית זה גם קשה, כי כשאתה טס לחול, אז עוקרים אותך מתוך ההרגלים שלך, מתוך הדברים שעושים שאתה רגיל, נניח ללכת לאימונים מסוימים, לי זה ספורט, זה משהו שהוא מאוד חשוב, זה מקודש, ופתאום אתה צריך ללכת להסתפק בדרך כלל במכשירים של בתי מלון, וזה חדר כושר של בתי מלון, או לרוץ בחוץ, ובהודו אתה לא רוצה לרוץ לדוגמה, גם לא במנקוק, הרבה הייתי על הקו לאסיה פסיפיק, אז יש פה המון מינוסים, זה לא נוצץ כמו שזה נשמע, בשנה, שנתיים ראשונות, 3 שנים ראשונות,
זה נחמד לך, אתה מגיע ליעדים חדשים, אתה לומד דברים חדשים, זה נורא כיף. בשנה השביעית, השמינית, התשיעית, זה כבר מתחיל להעיק, אתה מגיע לבנקוק, אתה יודע כבר איזה מלון אתה תגיע, אתה יודע, היית כבר בכל המקומות שטיילת, לקחת את הסופה שלך כבר פעמיים כדי לעשות טיולים במקומות האלה, ואתה מתחיל לחזור על הדברים, וזה פשוט מעניין אותך להיות במלון, ואתה מתחיל לעשות פייסטיים עם המשפחה. באחד הפרקים שהיה לנו בתוכנית, התראיין מנהל השיווק הבינלאומי של החברה המרכזית למשקאות, קוקה קולה, רפי בערב, והוא סיפר, ואני התעקשתי אגב, הצגתי לו בנושא הזה במהלך התוכנית, הוא סיפר שאחד הדברים שהוא מתחרט עליהם, כשהוא בנה לעצמו את הקריירה, הוא אמנם פרגן לאשתו מאוד, אבל שהוא פספס את הילדים גדלים. ואני חושב שזה לקח, או איזשהו שיעור מאוד חשוב לחבר'ה הצעירים ששומעים אותנו, שכל מי שרוצה קריירה נוצצת, אגב, לא רק בתחום ההייטק, צריך למצוא את האיזון הזה לחיים בריאים ומאושרים, זו דעתי אגב. 100%. לא חייבים להסכים איתה, אבל לפי מה שסיפרת, זה נשמע 100%, יש שם איזה 1.5 שנה עבודות אצלי עם הילדים, וזה כואב לי. אוקיי. כן. יקיר, לחבר'ה הצעירים ששומעים אותנו עכשיו, החבר'ה בקהילה, ורוצים להיכנס לתחום, רוצים להשתפשף בעולם המחירות, האם היית ממליץ להם להיכנס לעולם הרכב ולהתחיל דווקא שם? תראה, עולם הרכב הוא בית ספר מעולה בפני עצמו, יש שם מוצר שבדרך כלל ביקוש לא מאוד גבוה, ויש, מכירים אותו, זה לא שאתה נכנס לוואקום. אני אחדד בכל זאת שיש 3 תחומים שאם אני מקטלג את זה אחד נגיד בגדול מה שנקרא, יש את ענף רכב יד ראשונה שזה המוכרנים בעולמות תצוגה, ענף רכב יד שנייה שזה יותר המגרשים, ויש את המחירות המורכבות יותר שזה כבר הופך להיות מנהלי תיקי הלקוחות בעסקאות הליסינג, שזה שלב אחד קדימה כי זה ללוות לקוח לאורך זמן, זה לעשות עסקאות של 6 figures, זה להיות כבר ללוות אותו אחרי העסקה, זה לתת לו את הכיוון של המימון והביטוח, זה מוצר יותר רחב. אני חושב שאם אתה עושה את המעברים נכון, ואתה על הדרך גם רוכש, גם השכלה פיננסית מתאימה, וגם יכולת מחירות מעולה, כמו למשל בבית ספר של Unlimit, אז אתה יכול בהחלט לפרוץ גבולות, ולהגיע לשכר או לתנאים, או למשרות בחירות יותר בהמשך, שגם בהייטק מסתכלים ואומרים, וואלה, אפשר לעשות הרבה מאוד כסף מחוץ להייטק. אתה חושב שסל הכלים שמקבלים בעולם הזה, סל כלים שהוא מספק ומרחיב את היריעה? כן, כי יש, אני מבין את השאלה ואני חושב שכן, כי אתה מתמודד הרבה מאוד עם התנגדויות, עם סוגים שונים של לקוחות, מיוסי הנגר ועד למשה הסטארט-אפיסט, בלי סטיגמות, ואני חושב שבהחלט אתה ניחן ביכולת לעשות פולו-אפ לאורך זמן, בחשיבות של תיעוד ב-CRM, בחשיבות של להפנים אם זה התלבטות או התנגדות, בלשמוע את הגרזני טיפוס, או בשמם המיתולוגי, איתותי סגירה, שזה מיושן מאוד לטעמנו, אנחנו צריכים לטפס לכיוון העסקה, וכל הדברים האלה אתה מתרגל גם במחירת משא ומתן על רכב. אגב, היום אני אגיד משפט אחרון, בניגוד לפני כמה שנים, שהממוצע היה 4.5 ביקורים באולם תצוגה עד שאתה סוגר, היום זה 1.6. מה אתה אומר? זה נתון מדהים. נתון מטורף, כי הלקוח היום בשל. הלקוח עשה את כל השיעורי בית לפני, עשה נסיעת מבחן דיגיטלית, וירטואלית, מגיע אליך, אם אתה תגיד את המילים הנכונות בזמן הנכון, אם אתה תקשיב כמו שצריך, אם אתה תדע לגעת בכאבים שלו ולענות לו לצרכים שלו, בסבירות גבוהה מאוד, אתה תסגור עסקה. אז לשאלתך, בית ספר מעולה להמשך, לדרגים הגבוהים יותר. אז חברים יקרים, שמעתם אותו, מי שרוצה להיכנס לתחום, אתם יכולים אפילו לפנות להכיר דרך הקהילה, אני בטוח שהוא ישמח לעזור לכם. עולם הרכב זה עולם שיכול לתת לכם את הכלים כדי להשתפשף וללמוד ולהצליח בתחום. טוב, אני רוצה לדלג רגע לשאלה אחרת, בנושא אחר, שניכם חובבי ספורט כמוני, ואלעד אתה לא מזמן כתבת פוסט שעוסק בקשר בין ספורט, סיבולת ומחירות מורכבות. נכון. פוסט שהתבסס על מחקר שנערך בקרב 500 מנהלי מחירות בכירים, נכון. ש70% מתוכם היו אתלטים. נכון? נכון. קראתי אגב את המחקר הזה, אני באופן אישי לא אף על המחקרים האלה, מזכירים לי קצת את גרנד קרדון, ותמיד אתה יכול לנתח את הנתונים באג'נדה מסוימת, אבל זה היה מחקר מאוד מעניין, ואני אשמח שתיתן לנו נגיעה בקשר הזה, בין הסיבולת ספורט ומחירות מורכבות, וגם נגיעה קטנה מהמחקר עצמו.
אוקיי, בעצם נגעתי שם בשלושה מחקרים שונים שפורסמו, אחד על ידי חברת הייעוץ המפורסמת מקינזי, אחד על ידי הרווארד ביזנס ריוויו, ועוד איזה אחד, אני לא זוכר את שמו, ובשלושת המחקרים בעצם עמדו על הקשר בין הצלחה של ספורטאים, ספורטאי סיבולת בעיקר, אבל לא רק, גם אנשים עם רקע מקצועי בספורט, ובין ההצלחה שלהם כאנשי מחירות בענפים שונים. מה שעולה מהמחקרים האלה זה שההצלחה שלהם מול השיעור שלהם באוכלוסייה הוא מאוד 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 מובהק, והסיבות לכך הם שמגיל מאוד צעיר או בתוך האישיות שלהם הם למדו בעצם להיות ממושמעים מאוד, לתכנן מהלכים קדימה ספציפית למחירות מורכבות, כי במחירות מורכבות אתה צריך בעצם לדעת לעשות מהלכים אסטרטגיים, שיהיה לך אורך רוח להוציא את זה לפועל. מחירה אסטרטגית בדרך כלל זו מחירה של חצי שנה, לפעמים גם שנתיים, 3, אני הייתי שותף בהם כחלק מצוותים של 5 שנים של מחירות של מיליונים, זה לוקח זמן לבנות את זה, זה דורש משמעת עצמית מאוד גבוהה, זה דורש שיתוף פעולה עם כל מיני צוותים שונים, ואת כל זה אתה לומד או בספורט מקצועני, או כספורטאי סיבולת, את הסטמינה הזאת, הקשיחות, לראות שפתאום כשאתה חושב שכבר משהו עומד להיסגר, אתה חוטף קפה מאיזשהו צוות ליגל, שרוצה את ליטרת הבשר שלו שם, או מאיזשהו צוות אחר שרוצה שאתה תוריד עוד פתאום איזושהי הנחה, ואתה צריך להערך להכל מראש ולעשות הכנות מנטליות. זה לא פשוט, אבל כשאתה מביא עסקה של 7 ספרות, של 6-7 ספרות מעל $1,000,000, זה משנה לפעמים פנים של ארגון. אתה מזניק כל כך הרבה קדימה את הארגון שאתה עובד בו, אתה מייצר מקומות עבודה חדשים, אתה משמר מקומות עבודה של אנשים שאולי היו הכיסא שלהם רתח קצת, זה משנה לכל כך הרבה אנשים שבשבילי זה היה תגמול אדיר. אני רק רוצה באמת להוסיף, בסופו של דבר אנחנו שוחחנו עם כל מיני, אנחנו בקשרים קרובים עם כל מיני יועצים ארגוניים ומשאבי אנוש למיניהם, כולם חזרו ואמרו שהם אוהבים לבחור לאנשי מחירות, אנשי סיבולת, שהם שומעים בן אדם שהוא מרתוניסט, טריאטלט, איירונמן, רוכב אופניים וכולי, זה עושה להם קליק מאוד חזק, כי הם מבינים את המשמעת העצמית ואת היכולות שתמונות באנשים האלה מבחינת אישיותית, ואת ההתאמה שלהם לעולם המחירות. זאת אומרת, זה לא רק אנחנו, זה לא רק המחקר הזה מאמץ את זה, זה כל עולם המשאבי אנוש אימץ בעצם את התפיסה הזאת לגבי אנשי מחירות. זה מאוד מעניין אגב, אני בטוח, אבל בסופו של דבר אנחנו לא ניגרר פה כמובן להפרחות כאלה ואחרות, אני בטוח שבסופו של דבר אם תתאמץ אתה יכול למצוא את הנתונים האלה גם על אנשים בעלי קריירה צבאית או על מורים לצורך העניין מול האתגרים שמתמודדים. בסופו של דבר, ודעתי האישית היא שטח ושטח ושטח ושטח, זה מה שבונה אותך וזה מה שמכין אותך הכי טוב. זו דעתי אגב. אתה נוגע בנקודה יפהפייה, כי הפוסט הבא שלנו אמור להיות על הקשר בין אנשי צבא ואנשי מחירות. אוקיי. זה בכתיבה. ספוילר. אז אני שמח לשמוע. אתם מוזמנים כמובן לשתף בקהילה, תרגישו חופשי, זה הבית והמקום שלכם להרגיש בנוח לשתף את כל מה שתחשבו, שייתן ערך לקהילה. אז בואו הגענו לחלק הארי של התוכנית, אין לימיט. אין לימיט. אין לימיט. קודם כל מי הגה את השם? אלעד. אלעד שדד אותי, אנחנו... אתה קריאטיבי יותר. לא, יודע מה. אני פשוט ישבתי שנה לפניו על הנושא הזה. יפה. עליתי ל70 וובינרים כדי לראות מה יש בשוק, מה קיים בשוק, איזה בידול, איזה ערך אני יכול להביא. ואין לימיט, הופתעתי שזה גם היה פנוי. זאת אומרת, אין ברמת הדומיין, אין ברמת השם. זה מאוד הפתיע אותי. חתיכת הברקה. אז בואו תספרו לנו קצת על אין לימיט, מה הליבה שלה ומה המטרות, היעדים והחזון שלה לשנים הקרובות. קודם כל היא הוקמה על ידי שני חבר'ה מאוד רציניים, כל אחד בתחומו, שעברנו את כל הדרך על סמנכ"לי מחירות, ואני אומר את זה כדי לחדד את הייחודיות, בסדר? אנחנו לא עסקנו במחירות 3-4 שנים והחלטנו אפשר לעשות מזה הרבה כסף, או המלצנו לאנשים ל-22 לא לעשות צבא, ללכת לעסוק במחירות, להפך, הערכים שלנו הם מאוד גבוהים, שנינו עברנו דרך מסודרת ורצינית, גם מבחינת החיים האקדמיים, גם מבחינת החיים כחלק ממדינת ישראל, ואנחנו לוקחים את זה ממש כמקצוע, וכחלק מהתפיסה של מקצוע, ואני חושב שהיום ענף המחירות
לוקה בחסר בערך שלו כמקצוע, לעומת ארצות הברית ששם יש התמחות בסיילס ממש בתואר שני, אנחנו לוקחים את זה צעד קדימה ואנחנו מנסים ונעשה את זה. לא מנסים, עושים. אנחנו נהיה קורת הגג לכל מה שקשור למחירות בישראל, אנחנו נדע לתת פתרונות שקשורים להשמה, לייעוץ, להכשרה, לאימון, להדרכה, וגם למעבר של אנשי מחירות מתארים כאלה ואחרים, שהם לא מקצוע כמו עורך דין או רואה חשבון, אלא בן אדם סיים מנהל עסקים, כלכלה, תעשייה וניהול, אנחנו נדע לתת להם פתרונות להשתלב בעולם המחירות המורכבות, ושם לצמוח, לקבל כלים מנטליים ופסיכולוגיים, כדי לסרטט את דרכם למעלה, ואלעד מאוד טוב גם לסרטט לאנשים קריירות, ואנחנו, זה בעצם מה שאנחנו עושים, אני לא אכנס יותר מזה לעומק, אבל אנחנו נהיה משהו שמשנה את פני המשחק, כמובן שעל הדרך גם יש סדנאות מדהימות לארגונים, אימונים אישיים, מוכווני מחירות, למנהלי מחירות, לסמנכ"לי מחירות וגם לבנקלים, ואני יכול להגיד לך שיש כבר הרבה תוצאות בשטח, יש כבר לא מעט לקוחות מרוצים, וההיענות היא אדירה, מדהים. וגם הפידבקים הם מעולים. בכמה זמן שהחברה באמת פר אקסלנס עובדת? מסוף מאי עשינו לונץ' וכבר אז הייתה כאילו התנפלות. יפה מאוד. בואו תספרו, קודם כל אני רציתי לשאול, זה התלווה למה שיקיר אמר, רציתי לשאול, מה לגבי האקדמיה? כלומר, מחשבה להיכנס לתוך הזרועות של האוניברסיטאות או המכללות, זה משהו שהוא במודל? בגדול, הוא ניסה כבר כשהוא עלה לארץ, הוא ניסה להיכנס לאקדמיה, הוא ניסה לעשות את זה במשך 2 ונכשל, התהליכים באקדמיה לוקחים המון זמן, בכל זאת אמרתי אני ארים את הכפפה ואני אנסה בעצמי, וזה עוד לפני שפניתי ליקיר, מהבירור שערכתי באקדמיה, ויש לי מספר חברים שהם פרופסורים באקדמיה, התהליכים הם נורא איטיים. זה לוקח 5-6 שנים, אתה יכול להיות במסלולים חוץ אקדמיים, כן. ואז זה נותן לך איזשהו טעם וארומה יוקרתית של לכאורה... הטייטל של האוניברסיטה או המכללה, אבל זה לא באמת. אבל זה לא באמת חלק ממסלול, כן. והשינוי כנראה בשלב הראשוני לא יבוא משם, הוא יבוא דרך... מה שאנחנו עושים, שזה בעצם הסבות אקדמיים בין היתר, בתחום הזה. דיברתם מקודם על, יקיר, אתה דיברת מקודם על סל השירותים, בעיקר לקהל העסקי מוסדי. אני רוצה, אני הבנתי גם, שגם במודל שלכם אתם מתכוונים לפנות גם לקהל פרטי, כלומר, הדרכות, סדנאות של אנשי מחירות, כלומר, זה משהו שהוא, אתם מפרידים, עושים את הבידול הזה בין קהלי היעד, או שזה עדיין לא... א', אנחנו מפרידים. כמובן. אנחנו יודעים לתת פתרונות גם לאנשים באופן פרטי שרוצים לעשות הסבה לקריירה שלהם, וגם לחזק באופן פרטי. אנחנו יכולים למצוא אצלכם סדנאות של מחירות, כלומר, כל השחקנים, זה קיים. ודאי, אנחנו עושים סדנאות מחירות. עכשיו, בהקשר הזה, אני בטוח שאנחנו לא הראשונים ולא האחרונים, אבל שמעתם 20,000 פעם את המקרב, מברר, ומכוון סגירה, כל הקלישאות. כן. אנחנו המצאנו ופיתחנו, יותר נכון. משהו אחר לגמרי, שמשלב גם את העולם המנטלי, וגם את העולם האסטרטגי, יחד עם כלים חדשים לגמרי למשא ומתן, בטקטיקה, עם סגירה, עם ראיות וזוויות חדשות של אנשי מחירות, אפרופו מה שדיברתי, גם הספר המאתגר פה, אלעד פתח לי את הראש, ואני מאוד טוב בקשרים עם אנשים, אבל זה לא בהכרח אומר שזה, הסטטיסטיקה מדברת על זה שדווקא המוכר היועץ המאתגר הוא יותר חזק, ומעבר לזה אני לא ארחיב ברשותך, כי כנראה המתחרים שלנו גם צופים בנו, ואם הם לא רוצים שאני אכתוב להם את התוכנית העסקית. אוקיי, שוב, ברגע שסדנה כזאת תצא לפועל, אתם מוזמנים לפרסם כמובן גם אצלנו. בואו תגידו לי. ב-29 לאוקטובר, ספוילר, אבל אנחנו נמשיך. אוקיי. זה הקורס, יש לנו סדנאות ויש קורסים. הקורס 29 לאוקטובר, סדנאות אנחנו כבר עכשיו בעשייה, ויש לנו חברות שהזמינים איתנו. אוקיי, אני אגיע לתעד, אם תרשו לי. בשמחה. תראו, הנושא הזה של הדרכת ואימון מחירות, הוא צמח מאוד בשנים האחרונות, היה איזה שחקן אחד מאוד חזק שרץ, עשה אינספור קמפיינים, וזה הצליח לו כנראה, וההצלחה הולידה לו מתחרים רבים שרצו על אותו קונספט, על טיפול בהתנגדויות ומחירה ב-30 שניות, ואגב, כבודם במקומה מונח, חלילה מבלי לפגוע. בהחלט, אנחנו לא מזלזלים, יש גם הרבה מה ללמוד מהם. נכון. אגב, אני בעצמי מודה, נרשמתי לאחת הסדנאות שבוע הבא, כדי להרחיב, לראות. תבוא גם לסדנה שלנו. כמובן. אחד מהדברים שחוזרים על עצמם, גם בתוכניות של ראשון פרסום מערך, זה שאנשי מקצוע באים ואומרים, אל תתביישו ואל תפחדו, גם אם אתם חושבים שאתם יודעים הכל,
לכו תנסו ותלמדו עוד. נכון. דיברנו על זה בדרך, כמה זה קריטי כל הזמן ללמוד, וכמה הספר הזה, אתה יודע, אני יודע הרבה במחירות, אבל ברור שאני לא יודע הכל. נכון. והספר הזה גרם לי לשנות בערך 4 עמודים מתוך מצגת של 92 עמודים, שחשבתי שהיא מוכנה והיא מתחילה ביום חמישי הזה. אז זה בדיוק כל הזמן ללמוד. בדיוק, על זה בדיוק אני מדבר. אגב, יש אנשים שתופסים את זה כבושה, אני יודע הכל, לא צריך. אז בכל מקרה, מה שאני מנסה להגיד, זה שבסופו של דבר יש שחקנים בשוק, ושחקנים טובים, שחקנים טובים יותר, שחקנים טובים פחות. איך אין לימיט בעצם הולכת לבדל את עצמה, ולעשות שונה, בעולם שהוא נהיה רווי, בשנים האחרונות, ולגרום ללקוח הסופי, בין אם הוא עסקי או פרטי, לבחור בין לימיט. אוקיי, תראה, קודם כל, שנינו עשינו כל תפקיד אפשרי בעולם המחירות. אני לא חושב שיש חיה בארץ שהיא שילוב של מישהו שעבר בעולם ההייטק, ועשה את כל התפקידים בעולם ההייטק, ומישהו שעבר בעולם של תעשייה מסורתית, ועשה את כל התפקידים בתעשייה המסורתית. זה שילוב מאוד ייחודי, ושנינו יחד עם זאת הגענו לאותה גישה, ולאותה תפיסה ניהולית ותפיסה מחירתית. אז זה נקודת בידול אחת. אנחנו לא עשינו קיצורי דרך, לא הוצנחנו מלמעלה, לא הגענו מהצבא, אנחנו שנינו עשינו כל תפקיד אפשרי עם המון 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 שנים בשטח, המון שנים בשטח, כל אחד מעל 10 שנים בשטח, כדי באמת לרכוש את הכלים ואת היכולות שצריך ולשאף אותם. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, שנינו היינו מאמנים כחלק מהתפקידים שלנו. אני הובלתי את ההדרכה באחת מחברות ההייטק שעבדתי בהם. יקיר עשה את זה עבור לסקר. זה דבר נוסף. דבר שלישי, שנינו עברנו קורס מאמנים מנטליים. אנחנו מכירים בחיבור הזה בין הצד המנטלי לצד של הכישורים. בהדרכה שלנו, בסדנאות שאנחנו מדברים על זה, שבעצם attitude פלוס aptitude שווה אלטיטוד. תתרגם למי שלא הצליח להבין? בעצם המיינדסט שלך, הצד, האטיטוד, הגישה שלך למחירות ולקשיים שבעולם מחירות, ויחד עם זאת האפטיטוד, הכישרון שיש לך לעשות את זה, זה מה החיבור ביניהם מביא את הטיפוס למעלה, את האלטיטוד בעצם. אוקיי. וזה משהו שאנחנו לא ראינו שמדברים כמעט, יש נגיעות פה ושם של גרנט קרדון ושל אנטוני רובינס וכו'. בדיוק מה שרציתי להגיד, אתה שומע הרבה אנשים שעברתו את גרנט קרדון וטוני רובינס, כן. או קואוצ'רים אחרים למיניהם. כן. תקשיב, אנחנו מביאים דברים שלמדנו מהשטח, שראינו את הדברים עובדים, ראינו איך אני משפר ומשייף את אחוזי ההישרדות של אנשי המחירות שלי, ראיתי איך אני מעלה את אחוזי ההמרה שלהם, ראיתי איך אני גורם להם להיות נאמנים למותג ולמנהל הישיר שלהם, ואני מביא דברים שעשיתי, לא שקראתי, שעשיתי, ותוך כדי זכרתי לרשום, זכרתי לנהל את קבוצת וואטסאפ שלי עם עצמי, כדי לרשום נקודות, ואחרי זה לעלות אותם על גוגל דרייב, וכל הזמן אנחנו שופכים את הידע, ואנחנו באים לבוא ולהעניק אותו לעולם. יש לנו המון ערך לתת, הוא שונה, הוא ייחודי, והוא גם משקף שני עולמות. אני מהרכב והפיננסים, אלעד מההייטק, ובסוף אנחנו מביאים שני מתודות שמתחברות, וראינו את זה נפלא כבר בפגישות שעשינו. אוקיי. רק דבר אחרון, גם טרחנו, בגלל שאנחנו מכירים בכך שצריך לבוא עם צניעות אקדמית, בסופו של דבר, וצניעות של תכנים. צניעות זה חשוב באופן כללי. מסכים לחלוטין, ולכן גייסנו לאדוויזורי בורד שלנו, אנחנו פועלים בעצם כמו חברת סטארט-אפ, וגייסנו אדוויזורי בורד, ובאדוויזורי בורד שלנו נמצאים רק אנשים, כמו שציינתי קודם, שהם בעברם או עדיין עוסקים בניהול, בעצם באימון מחירות, מכל מיני תחומים וזוויות שונות, כדי שיעשו לנו בקרה של תכנים, ונשמור כל הזמן על חזית הידע, בעצם נהיה בשפיץ של השפיץ, כדי להביא תכנים איכותיים. קודם כל נשמע מדהים, אני באמת מחזיק לכם אצבעות שהדבר הזה יצליח, וזה נשמע שזה הולך להצליח, אבל אני רוצה קצת לאתגר אתכם. תענו לי בבקשה בכנות, עם כל זה שאתם מגיעים לתפקידים בכירים, ואתם אגב דואגים להזכיר את זה המון, אם אתם באמת חושבים שהדבר הזה הוא יתרון, או שהוא בעצם יכול להיות גם חיסרון, כי אתם בתפקידים שלכם, מתוך הארגונים שבהם צמחתם, קיבלתם תמיד מעטפת. בניהול עסק זה קצת אחר, בניהול עסק זה לדעת לבחור את האנשים הנכונים, ולאו דווקא לגייס שאתה מנהל מחירות, או אתה מנהל איש מחירות מאחוריך, שיש לך גב כלכלי מהארגון הגדול. פה הדברים קצת נראים אחרת. אז אני באמת רוצה שתענו לי בכנות, עם כל זה שהגעתם לתפקידים הרמים שלכם, ואין בזה קצה של זלזול, אתם חושבים שזה יתרון, או שאתם חושבים גם שזה יכול להיות גם חיסרון, ויהיה לכם לרועץ?
אני אישית חושב שמדובר פה ביתרון אדיר. אנחנו מגיעים מבשלות מאוד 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 גבוהה. אנחנו בעצם, מה המשמעות של הבשלות הזאת והניסיון הזה? המשמעות הוא שאתה מוריד את כמות הטעויות שנעשה בדרך. אם נעשה טעויות, בוודאי שנעשה טעויות. אנחנו נערכנו לכך, אנחנו מוכנים לכך. אני חושב שבלי טעויות אתה לא לומד, אתה לא מפיק לקחים כמו שאתה תפיק מעוד יום במשרד, כן? אבל אני חושב שבגדול, כמות הטעויות שאנחנו נעשה בדרך היא לאין ארוך יותר נמוכה, וסיכויי הצלחה שלנו לאין ארוך יותר גבוהים ממישהו שמקים עסק של אימון אחרי שהוא עשה תפקיד אחד או שני תפקידים, ואומר יאללה בוא נלך לאמן כי הייתה לי שנה מוצלחת. רגע, אני חייב... בנושא של המחירות אין קצה של ויכוח, בסדר? בנושא של המחירות... לא, אז אני רוצה לגעת... אני רוצה לגעת, שנייה, סליחה, ברשותך יכיר, בנושא של הדיגיטל, בנושא של הניהול עסק, בנושא של הפיננסים, בנושא של התזרים, בכל הנושאים האלה, בנושא של השיווק, איפה אני שם את הכסף, איפה אני לא שם את הכסף. אתה מדבר בהקשר שלנו כבנהלי העסק, או בהקשר של... כבעלי החברה. פה הנקודה, כי עד עכשיו היה לכם גב כלכלי מארגונים. אוקיי. יודע מה, אז אני כן אחלק לשניים ברשותך, אבל אני אגיד ככה, אני לא באתי מאנטרפרייזים, לא באתי מארגוני ענק, באתי מארגון של 200 עובדים ישראלים, בעלות ישראלית, עם לקוחות ישראלים, SME, שקוראים ישראל היום, בסדר? כן. ובסוף, בהיכרות של קהל הלקוחות הזה, ובהסתכלות על כלל הארגון ברמת מקרו, כשאני חלק מבורד, החד משמעית היה לי אינטראקציה גם עם הכספים, גם עם השיווק, גם עם פיתוח עסקי, גם עם מחלקת קידום מחירות שקולטת את הלידים. ואלעד יעיד עליי, כי נראה לי שיהיה קשה להעיד על עצמי, אבל אנחנו גם מאוד חזקים בעניין הדיגיטלי, יש לנו את הניסיון בזה, אנחנו יודעים איך לעבוד חזק, גם בפיננסים, גם באינטראקציות מול הבנקים, גם מספקים לקוחות. אמנם לא הייתי עצמאי לפני כן, אבל האינטראקציה שלי עם עולם העצמאים, ועם העולם הפיננסי, ועם זה שאני מאוד אוהב דיגיטל, כן? כמשתמש, כיוזר, זה נותן לנו יתרון לאין ארוך. יפה. תגידו לי, אחרי כל כך הרבה עשרות שנים בעולם המחירות, מאיפה האנרגיה, מאיפה המוטיבציה לקום עכשיו ולהתחיל הכל מאפס? אגב, אני חייב לציין פה, אנחנו קצת קצרים בזמן, אז בואו נשתדל טיפה להיות יותר קצרים. מהצד שלי, המוטיבציה מגיעה ממקום שבחמש שנים האחרונות הפכתי בצורה לא רשמית, 5 השנים האחרונות למנטור, לכל מיני account executives, ובהמשך אפילו sales directors מתעשיית ההייטק. פנו אליי כל מיני חבר'ה בעבודה שזיהו את הידע, את הכישורים, את הוותק, ועד לאותה נקודה הייתי יותר personal contributor, גם בתפקידים ניהוליים, אבל בעיקר הייתי מרוכז בביצועים של החברה, של עצמי, של הצוות שלי, לא ראיתי אותם כאינדיבידואלים. ופתאום כשבאו ופיקשו ממני לעשות להם קצת מנטורינג, זה עשה לי מסאז' לנפש, זה עשה לי טוב, ומהמקום הזה הרגשתי שאני יותר ויותר נפתח ומתבשל עם הדרכה ומנטורינג וייעוץ. עשיתי לפני שנה פלוס הייתי אבחון קריירה כדי לראות איפה אני נמצא, זה מדי פעם דברים שאני עושה פעם בכמה שנים כדי לראות איפה אני מרגיש. נקודה חשובה אגב. ויצא שמה שאני לגמרי, למרות שיש לי עוד את האנרגיות ואת הכוח לעשות עוד תפקיד אחד או שניים של סמנכ"ל, בפועל הראש עבר כבר לייעוץ, וזה מה שהייתי הכי רוצה לעשות, ואמרתי למה להמתין? בוא נגשים. אז המוטיבציה בשיא כרגע אני מניח. כן, בהחלט כן. יקיר? אצלי אני אקח את זה לכיוון קצת אחר, ואני אחלק את זה לשניים. קודם כל, מבחינת ראיתי משפט חזק מאוד שאומר, במקום לחפש אצל מישהו השראה, תהיה אתה השראה. מדהים. ואני החלטתי לקחת את זה, ואני עזבתי אזור נוחות, ועזבתי מענקים שחיכו לי, ואני יודע שאנשים מסתכלים עליי ואומרים, בוא נעים יקיר יצא מאזור הנוחות, עם המשכנתא ועם 4 הילדים, אז כולנו יכולים, וזה נותן לי מוטיבציה אדירה לראות איך אנשים אומרים לי, אתה יודע מה, גם קולגות בענף התקשרו אליי, אמרו לי, אחי, אני ראיתי את הסיפור שלך, ואני החלטתי לעשות גם, החיים קצרים, ודבר שני זה שאני תמיד מתנהל כאילו הילדים שלי מסתכלים עליי, יכול להיות שהם לא פה כרגע, כל אחד במסגרות שלו, אבל אני מתנהל כאילו... בשידור הזה הם יצפו, אני מניח. אני מקווה, אבל אני מתנהל כל הזמן, כל החיים, כאילו הם מסתכלים, כי ערך עליון אצלי הוא גם דוגמה אישית, מעבר לשוויון, חמלה, אני אכנס לזה כשנעשה לך את התרגיל ערכים, אבל זה ערך חזק מאוד בעיניי, אז הדברים האלה מתלבשים לי על האיקי יגי שדיברנו מקודם, וזה מה שאני צריך לעשות, וברגע שבן אדם עושה את מה שהוא אוהב לעשות, וצריך לעשות, ויש לו את האפשרות להתפרנס מזה, אז הוא מתפוצץ, וזאת המוטיבציה שלי. אז אתה הולך להתפוצץ, יקיר בעצם. בדוק. מדהים, מדהים. אהבתי מאוד את התשובות שלכם. תגידו לי, איפה אנחנו, ממש בקצרה, איפה אנחנו נראה תן לימיט בעוד 10-15 שנים?
כמה עובדים, איפה אתם תהיו, איפה יהיו אלעד ויקיר. אין לימיט, בעוד 10-15 שנים תהיה בעצם שם שגור בכל בית ומזוהה עם המילה מחירות מורכבות, לא רק מחירות אלא מחירות מורכבות. אנחנו שואפים בעצם להביא הכרה לעולם המחירות, זה הרבה פעמים מתפס כמשהו קצת נכלולי, למכור שלג לאסקימוסים וכו'. אנחנו רוצים לשנות את התודעה ואת התפיסה של זה, תהיה לשכה מקצועית, כמו שיש לשכת עורכי הדין ולשכת רואי חשבון, תהיה לשכה מקצועית של מנהלי המחירות בישראל. חשבתי להקים בעצמי דבר כזה יום אחד אולי. אז אתה מוזמן להצטרף, ואין לי מי תוביל את המהפכה הזאת, ותהיה בעצם קורת גג לכל האיגודים ולכל הארגונים שעוסקים במחירות מורכבות, ותסייע לעשות הסבות אקדמיים. יהיו לנו בכל חברה כמעט סמנכ"ל מחירות, שהוא יוצא אין לימיט. מדהים. יקיר? אלעד סיכם הכל. כן, אני חושב שבעצם זה החזון שלנו. לשאלתך, אני מאמין שנהיה עם מספר עובדים דו ספרתי שכירים, המותג שלנו ירוץ בכל מקום, אנחנו נהיה מרצים אורחים בחלק מהמפגשים, בסדנאות יצפו ויחכו לראות מתי אלעד ויקיר מגיעים לעשות את שיעור 2, את שיעור 8, ומי שרצה אימון עסקי אישי איתנו, או סדנה שלנו, אז זה כבר יהיה היי לבל. בסוף כל תוכנית אני מקפיד לשאול את האורחים בנוגע לטיפ של אלופים. מה יהפוך אותנו לאנשי מחירות טובים יותר, מוצלחים יותר, יוזמים יותר? אז אני אשמח עוד פעם במשפט. כל אחד מכם טיפ כזה קטן שהחברים עכשיו פה ששומעים אותנו, מה יהפוך אותם ליותר טובים? טיפ שמאוד עזר לי שאני אימצתי בשלב מאוד מוקדם בקריירה שלי, תגיעו חצי שעה לפני כולם ותפתחו את היום עם 2 מאמרים. מאמר אחד שעוסק במחירות, רק במחירות, ומאמר שני שעוסק בתחום המקצוע, בענף המקצועי שאתם נמצאים בו. על ציר הזמן, זה הרגל שלוקח, לוקח להטמיע בערך 180 יום, אנחנו יודעים את זה. על ציר הזמן, אחרי שנה, שנתיים, אתם תתפסו מרחק כל כך גדול מהעמיתים שלכם, מהקולגות שלכם, מבחינת ידע, מבחינת הבנה של מה זה מחירות, איך לעשות את זה יותר נכון, אתם תהיו בנק מהלך של מידע, ואתם תתחילו לדבר עם נושא תפקידים בכירים, מה שנקרא C-Level Executives, בכזאת קלות, וזה יתורגם להרבה מאוד כסף, לבולטות ולהתקדמות מאוד מהירה. מכיר? אוקיי, הטיפ שלי הוא מעבר למקצוענות לשמה, שזה מה שאלעד אמר, אגב, אם כל בן אדם יקדיש משהו שהוא רוצה להתמחות בו 10 דקות ביום למשך 180 יום, הוא יהיה יותר טוב מ-95% בענף שלו, אבל זה לא מה שרציתי להגיד. מה שרציתי להגיד זה קודם כל לא לתת לשום דבר, לנהל את הדברים במקום שהם ינהלו אותך. אם אתה לא מסתכל במציאות לבן של העיניים ומחכה שדברים יקרו, הם מנהלים אותך, אם אתה מכין את עצמך מראש, אתה תנהל אותם, ולהיות איש של אנשים, ובזה אני קצת יפתיע אותך רם, אני יושב פה, בגלל שאני איש של אנשים, בגלל ששמתי לב שעשוי, לא עלול, עשוי להיות חיבור טוב בינינו, כי אנחנו באותו ראש, ואני ידעתי להגיב בזמן בקבוצה שלך, כדי שאתה תפנה אליי באופן פרטי, כדי שאנחנו נהפוך להיות סחבקים, כדי שאני אבוא לך טוב ואתה תבוא לי טוב, וכתוצאה מזה אני הגשמתי את הסיטואציה שבה אני הראשון בפודקאסט. אז כמו שאלעד סימן אותי, אני סימנתי אותך, ואני שמח להגיד שגם סימנתי אותך נכון. אתה באמת בחור גבר, והחיבור בינינו הוא אמיתי וכנה, וזה לא לשחק את המשחק, בחירות זה אנשים. לא אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל תודה רבה. תגיד, זה הפורום. אבל תודה רבה. אנחנו נעשה משהו חדש, אנחנו ממש רגע לפני סיום, נעשה פינה חדשה שאני מתכוון להכניס פה לוידאו קאסט, זה סוג של משחק אסוציאציות, אתם מכירים מה זה, אני אומר משפט, אתם אומרים את הדבר הראשון שעולה בראש שלכם, ושוב, קצר, אנחנו חייבים לסיים. אז בואו נתחיל, אלעד, הייטק. ה-best of the best. יקיר, עסקת ליסינג? מורכבת. אלעד, ניהול? אחריות. יקיר, כסף? דרך, לא מטרה. אמצעי. אלעד, משפחה? הדבר שלשמו אני קם בבוקר. הכי טוב שיכול להיות. יקיר, מאמני מחירות? חשוב מאוד בעולם המחירות של היום. חשוב, תלוי מי אגב. האמת שהייתי מחליף עם המילים של אלעד, כי בינתיים יש לי תשובה בינגו על כל אחד שלו. אלעד, לקוחות. הוכחה של ערך, בלי זה לא יעבוד. יקיר, ספקים? יחסים אישיים. אלעד, מחירות? מאתגר, חיים מלא קשיים. יקיר גם, מחירות?
לגרום לדברים לקרות. זה מה שאנחנו עושים. אלעד, קהילת וידועים של אנשי מכירות? פלטפורמה מדהימה, אני גיליתי שם אנשים יוצא דופן. יקיר? אותו דבר? אני חושב שגיליתי שם את האדמין שהוא אחלה גבר, וגם את הפורום עצמו שהוא באמת זיהית הצורך ופתרת אותו ונתת אחלה פלטפורמה. כל הכבוד. תודה רבה. ושאלה אחרונה לשניכם, אין לימיט. אלעד, תתחיל. תראה, אני יוצא לחצות את גרינלנד בקרוב, ממש אוטוטו, אני יוצא לחצות אותה ברגל אחרי שהתכוננתי לאירוע הזה במשך 5 שנים. אין לימיט מסמלת פריצת גבולות, אין לימיט מסמלת את זה שאתה יכול לגרום לדברים לקרות, וברוח מי שחצה את גרינלנד, הראשון שחצה את גרינלנד ובעצם פתח את כל עולם המסעות לקוטב, ששמו פריטר אוף ננסן, בעצם מה שהוא אמר זה, the difficult is what takes a little time, and the impossible is what takes a little longer. זאת אומרת, אורך רוח, התמדה, משמעת עצמית גבוהה, יובילו אותך לפריצת גבולות, לאין לימיט. זה המוטו שלי. תשובה מדהימה, יש לך מה לשפר פה? האמת שהזכיר לי שעל החולצה בצבא אצלנו היה רשום מה שקשה אפשרי, מה שבלתי אפשרי תשאירו לנו, אז כנראה שעכשיו זה מתחבר. כן, בול. אין לימיט הולך להיות הבית של כל עולם המחירות בישראל, ואנחנו מצפים לראות אתכם, להיכנס לארגון שלכם, לעזור לכם להיקלט בעולם הזה, ולשבור איתכם גבולות, לפרוץ איתכם מדהים. גבולות. אז אנחנו סיימנו. ממש רגע לפני שאנחנו חותמים את השידור, משהו אחרון וקצר שתרצו להוסיף? אני רוצה להגיד שאני שמח שאלעד פתח לי את הדלת לעשות את מה שבעצם רציתי לעשות הרבה זמן, הוא נתן לי משהו שמשלב, אתה יודע, כשאני חיפשתי כיוונים לעצמאות, אז חברים שלי אמרו לי, יקיר, אתה צריך לעסוק במחירות, החברים מהבית קוראים לי יקיר, אתה צריך לעסוק באימון מחירות, בלהעביר, בללמד, בלהסביר, ואלעד הנגיש לי את הפלטפורמה, אני מרגיש שהטוב עוד לפנינו ורק התחלנו. שמח לשמוע, יקיריי, שיהיה לכם המון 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 בהצלחה עם אין לימיט. תודה רבה. תודה שבאתם והתארחתם, תודה שאתם חלק פעיל ונכבד מהקהילה שלנו, אתם נותנים הרבה ערך מוסף, אני מאוד, באופן אישי מאוד נהנה לקרוא את התגובות שלכם. חברים יקרים, מי שרוצה להתארח בווידאו קאסט הזה, הבמה פתוחה לכל מי שרוצה, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר בפרטי או במספר הטלפון שלי, מי שמכיר, אני אשמח לארח כל אחד שחושב שיש לו ערך ותוכן לתת לנו. המתכונת הזאת היא מתכונת פיילוט, אנחנו נראה אם נצליח לשלב אותה באופן קבוע, אבל נכון לעכשיו זה הקונספט, וזהו. יקיר ואלעד, המון המון תודה. תודה רבה. אתם יכולים להיות רגועים, הייתם מעולים. וזהו, אני מקווה שנתראה גם בזמנים אחרים ובזמנים טובים יותר. בטוח, אתה תהיה אורח הכבוד שלנו בסדנאות, אין שלנו. במוטו שלנו, קדימה ולמעלה. אמן. כן. תודה רבה ולהתראות. תודה.